אוקיי. שלום עמרי ועידו. הלו. שלום, גם אני פה. אז תראו, אני מר פינגווין, באתי להראות לכם איך עושים פה סקי, אז תראו. פה יורדים מהרחבל, תראו איך אנשים יורדים עוד שנייה. אתם רואים, הופ, הם ירדו, בואו נעשה עוד אחד מיותר גבוה. אתם רואים, הם מגיעים הכיסאות. כרגע אין פה אף אחד, הנה, עכשיו באים אנשים. שלום עידו, שלום עמרי, גם אני פה. בואו אני אראה לכם איך עושים פה, תראו, הנה באים אנשים מהרחבל, תראו איך הם יורדים עוד שנייה מהכיסא. ולפני שהם יגיע אלינו, בואו נראה לכם איך עושים סקי כמו פינגווין. כי אנשים עכשיו עוברים, אז הנה, אתם מוכנים? אוקיי, יאללה, זזנו. נעשה מקלחת שלג, נוריד את כל השלג, בוא נבדוק לאיפה הולכים. אוקיי, בוא נרד למעלית, אתם מוכנים? יאללה.